זה שנייה? לא. ונשים את זה אחרי זה, ילדים, אחרי זה כולנו ביחד מטביעים את גיא. איך? עשינו עסק? יופי. גיא, קח אותו לעצמם. איזה יופי, איזה כיף. חברים, אני רוצה להזכיר לכם שהיום בערב, בשעה 9, הולך להתקיים תחרות כישרונות צעירים. אני בא! לא, ב-9 מתחילה ההרשמה. ב-9:15 אנחנו יוצאים לדרך עם מופע כישרונות. אתם יכולים לרקוד, לשיר, לעשות קפוארה, לספר בדיחות, מה שאתם רוצים. מה? לספר חידה, נכון? יאיר, אתה מוכן? יאיר, בוא נעמוד. די.ג'יי רבה, את מוכנה? בואו נצא לדרך! לנענע, הופה! יש לנו שיא חדש, לא? כל הכבוד! יש לנו שיא חדש, בואו נשמע את מחיאות הכפיים שלכם, שיא רשע! זהו! אתם גורמים לי להיכנס למים, חבל. אוקיי, רגע, איפה תלך? אפילו לא רוצה לי איך קוראים לך, אתה רואה מה זה? לא, איך קוראים לך?